אי אפשר להגיד על רינה ועליי שאנחנו קמצנים, אבל מה לעשות שאנחנו מזמינים ארוחה, אנחנו לא מזמינים ארוחה זוגית, אנחנו מזמינים ארוחת יחיד, ועוד נשאר לנו הרבה לטייק אווי. וזה מה שקרה גם אתמול. אתמול היינו בבלקברי, הזמנו ארוחה והבאנו הביתה המון, וכמובן שאני עכשיו אכלתי את השאריות של אתמול שהן ארוחה בפני עצמה.